או בוקר טוב חבר'ה, בוקר טוב לכולם. בוקר טוב, איך אתה מרגיש? בוקר טוב פרופסור, מה נשמע? בוקר טוב, בוקר טוב, מה נשמע? בוקר טוב. אז מה אוכלים לארוחת בוקר? קורנפלקס? יש שאלה בכלל, כן, ברור. כן, כרגיל, כרגיל, נאכל את הקורנפלקס. האמת שאני מעדיף טוסט. הכי טובה, ביי. חבר'ה, שמעו רגע, יש לי פה מטופל שאכל יותר מדי סוכרים ועכשיו יש לו סכנה לחור. אני אמליץ על משחת טולטייט ומעקב צמוד. מה אתם אומרים? כן, זוהי ההמלצה הנכונה, נכון? כן, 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 זה נכון, זה נכון, בוודאי. כן, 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 אין אופציה אחרת, כן, אתה צודק. וואלה, לא. לא מסכים. לא מסכים. לא. לא מסכים. וכולם להגיד מזל טוב לדוקטור הורוביץ. היי, נו חבר'ה, תודה. לא היית צריכים, באמת, נו, איזה חרטם? מזל טוב, כן. כן, הפייסבוק. כן, הפייסבוק. מזל טוב, מזל טוב. לא יודעים להגיד בדיוק מזל טוב עכשיו. אף אחד לא אוהב אותך, גונן.